מה נראה לכם? אפשר להקריב קורבן פיל בבית המקדש? בפרק הקודם עסקנו במשנה הראשונה, אבו מתונים בדין. כל משנה מלמדת אותנו עולם ומלואו. שמעון הצדיק אומר על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. כל אבא בליל שבת בא ומברך את הילדים שלו, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים ויקרב בהם שמי ושם אבותיי. מפרשים שואלים, יעקב אבינו, איך אתה נכשל ככה בכיבוד הורים? מה זה יקרב בהם שמי ושם אבותיי? קודם כל לכבד את ההורים, שם אבותיי, ואחרי זה שמי? אומרים רבותינו יסוד מאוד מאוד גדול. יעקב אבינו היה עמוד התורה. איש תם יושב אוהלים. אברהם אבינו היה עמוד החסד. ארבעה פתחים באוהל. יצחק, ויצא יצחק לסוח בשדה. הוא עמוד הקורבנות, הוא עמוד התפילה. הוא עמוד של עבודת השם, של הקורבנות. אומר יעקב, אם אני אקדים את אבותיי, את אברהם ויצחק, אנשים לא ידעו איך מקריבים קורבן, איך עושים חסד. כמו שאמרנו בהתחלה, יבוא אדם ויגיד, אני רוצה להביא מתנה לקדוש ברוך הוא להקריב קורבן פיל. אבל מי שיסתכל בתורה, אסור להקריב קורבן פיל, אי אפשר. או אדם יבוא ויגיד, אני עושה חסד עם חברי ואני מלווה לו בריבית. מה אני עושה איתו חסד? צדקה? לא היה לו כסף, עכשיו יש לו כסף. באה התורה ואומרת, אסור להלוות בריבית? זה לא חסד, זו עבירה. לכן יעקב אומר, ויקרב בהם שמי, קודם כל השם שלי, שאני עמוד התורה. ואז אחרי שהם ילמדו תורה, הם ידעו איך עושים חסד, הם ידעו איזה קורבנות להקריב, הם ידעו איך מתפללים. ולכן, אומר התנא על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על שלושה דברים העולם עומד, אבל קודם כל על התורה. כי אם לא נלמד תורה, אז לא נדע מהי העבודה, ולא נדע מהי גמילות חסדים. לכן התנא יתקדים קודם כל על התורה ועל העבודה. וכמובן שפיל לא יכול להיקרב כקורבן, ובטח שאדם שהוא מלווה בריבית לא עושה חסד, כי התורה מלמדת אותנו איך באמת עושים חסד, איך באמת מתפללים לקדוש ברוך הוא. בפרק הבא, בעזרת השם, נעסוק במהי עבודה, איזוהי עבודה שבלב, זוהי תפילה.